לא באתי לדבר על יצחק רבין. אני מכירה את הכיכר הזאת היטב. הייתי כאן בעשרות הפגנות ופעולות, אבל אף פעם לא עמדתי כאן על הבמה. אורות הזרקורים זרים לי. היום אני כאן רק בגלל אנשים שקשקשו על קירות ביתי בחדר המדרגות. בזמן שכולם מדברים על שתי מדינות לשני עמים, בינתיים בשטח נקבעות עובדות שעלולות למנוע את הסיכוי להגיע לכך. מדיניות ההתנחלויות היא גורלית לעתיד שלנו לא פחות מהגרעין האיראני. מדיניות ההתנחלויות היא בלב הוויכוח שקורע את הציבור בישראל. הבנייה בהתנחלויות נמשכת כל הזמן, והאפשרות להיפרד לשתי מדינות הולכת ונעשית קשה יותר. ואנחנו מנסים עד כמה שניתן לפעול כדי שהציבור לפחות ידע על כך, שהנושא יישאר כל הזמן על סדר היום, גם במחיר של התקפות אישיות נגדנו. אבל את זה המרססים רוצים למנוע. את הוויכוח הציבורי הזה הם רוצים להשתיק. רוב הציבור בישראל מתנגד לאלימות. הוא מזועזע כאשר האלימות משתלטת על השיח הציבורי. אני גם בטוחה שרוב ציבור המתנחלים מתנגד ומגנה את מה שנעשה בביתי. אבל כבר הזהירנו הלל בפרקי אבות, במקום שאין אנשים השתדל להיות איש. היום אנשים הגונים צריכים לקום אל מול האלימות ולומר את דברם. אנשים הגונים בימין צריכים לסמן קו ברור וחד של גבולות השיח הלגיטימיים ולהילחם נגד האלימות הפוליטית המשתוללת. אנשים הגונים בשמאל צריכים לקום, לא לפחד מההשתקה, להשמיע את קולם ברחובות, בהפגנות, להצטרף אלינו ולארגונים אחרים, בפייסבוק, ברחוב, בכל מקום, כדי שלא להשתיק את הוויכוח הציבורי. הדבר הנורא הוא שאת מה שעושים לנו ברחוב עם ספרי ואיומים, הכנסת והממשלה מנסים לעשות לנו בחקיקה. בשיח מתלהם ואלים הם מנסים להשתיק את הוויכוח הציבורי. הם מנסים בחוק לאסור הבעת עמדות מסוימות. הם מנסים בחוק למנוע מארגונים לפעול. הם מנסים לסתום את הפה לכלי תקשורת שלא מוצאים חן בעיניהם. כנסת כזאת היא כנסת עם ספרי על הידיים, שמשרה את האווירה ונותנת את ההשראה לפעולות האלימות שאנחנו רואים ברחוב, נגד השמאל, נגד ערבים ונגד כל מי שלא מסכים איתם פוליטית. כבר אמר אדה גורדון, לא יהיה ניצחון של האור על החושך כל עוד לא נעמוד על האמת הפשוטה שבמקום להילחם בחושך עלינו להגביר את האור. דווקא כאשר הכי חשוך צריך פנס כדי שיעיר את כל מה שמנסים להשתיק ולהסתיר. אבל הפנס צריך מטען ובטריה, ואנחנו כאן היום כדי לספק את הכוח לאותו פנס, שלא רק יאיר בחושך, אלא גם יאיר את הדרך, שתוביל אותנו למדינה ולחברה שכולנו נוכל להיות גאים בה. הכתובות רוססו בביתי.
אבל הנאצות הן בחדר המדרגות של כולנו. התג אולי סומן עליי, אבל את המחיר משלמים כולנו. אסור לנו לפחד. תסתכלו סביבכם, אנחנו כאן, ואנחנו רבים. יש לנו קול, ואנחנו חייבים להשמיע אותו. ואנחנו אומרים היום לבנימין נתניהו, אנחנו לא מפחדים. לא נפסיק להיאבק על מה שחשוב וגורלי לעתיד של כולנו. והתשובה להשתקה היא קול צעקה. וגם אם תחת הממשלה הזאת אולי אי אפשר להשיג שלום עכשיו, אנחנו חייבים לפעול עכשיו כדי שיהיה שלום.